בוקר טוב וחג שמח. שמי דוקטור נאוה זיגלמן דניאלי, אני ראש תחום אונקולוגיה במכבי שירותי בריאות. בעת הזו חולים אונקולוגיים וחולים המטו-אונקולוגיים הם בראש דאגותינו. ויחד עם זו, חשוב לי להביא במצגת הזו נתונים שכבר פורסמו, מחשבות של מובילי דעה בתחום בעיקר באזורים שכבר הוכו קשות, וגם להדגיש את החשיבות לשמור על טיפול מציל חיים באלו שזקוקים לטיפול. מה שאנחנו יודעים והמלצות שאנחנו רואים נכונים לרגע נתון ולמצב של מדינה באותו זמן עם משאבים שעומדים לזכות חולי הקורונה ולזכות חולים אונקולוגיים. ולכן ההמלצות משתנות כל הזמן. אני רוצה לעבור איתכם רגע על מה שאנחנו יודעים לגבי וירוסים ממשפחת הקורונה. פגשנו את הסארס, Severe Acute Respiratory Syndrome, בסוף שנת 2002, וזה נעלם מהשטח עד יולי 2003. למרות שהיו כ-8,400 מקרים, עם קרוב ל-10% תמותה, לא ידעו לנו על מקרים אחרי יולי 2003. המחלה השנייה מאותה משפחה, MERS, Middle East Respiratory Syndrome, פרצה בערב הסעודית, ולמעשה כ-80% מהמקרים תוארו שם. יש נתונים עד 2019. ההדבקה הייתה יחסית איטית, ובמשך 7 שנים אלו ראינו פחות מ-2,500 מקרים, אבל עם שיעור תמותה גבוה, של 34%. לעומת זאת, הנגיף שאנחנו מתמודדים איתו כעת, ה-SARS-CoV-2 או מגפת ה-COVID-19, החלה בוואן בצ'יינה, התפזרה למעלה 190 מדינות, ותוך פרק זמן של חודשים ספורים, כאשר אנחנו באים להסתכל על ממדי המגפה, אנחנו מסתכלים לא רק על מספר האנשים שנדבקו ממדינה מסוימת, אלא על מספר נדבקים למיליון ומספר נפטרים למיליון. וכמו שאתם רואים כאן בטבלה, המדינות שמובילות במספר הנדבקים והנפטרים, הם כרגע ספרד ואיטליה, ואחריהם צרפת. בישראל כמות הנדבקים מתקרבת לזו של ארצות הברית יחסית למיליון תושבים, אבל כמות הנפטרים נמוכה. ננסי שואו וחבריה שיתפו אותנו בנתונים מתוך Center for Disease Control, שנאספו עד 12 לפברואר לגבי למעלה מ-122,000 חולי קורונה בארצות הברית. גיל מעל 65 שנה ובפרט מעל 85 שנה היווה גורם סיכון מוגבר לסיבוכים קשים ולמוות. בחיפוש אחר גורמי סיכון נוספים, הם הצליחו לאסוף נתונים על מחלות רקע של קרוב ל-6% מהאוכלוסייה, או כקרוב ל-7,200 חולים. אנחנו רואים שמחלות הרקע הדומיננטיות בחולים אלו הם סוכרת כ-11%, מחלות ריאה כרוניות כ-9%, מחלות קרדיו-וסקולריות כ-9%. מצבים של דיכוי חיסוני 3.7% כללו חולים עם HIV, חולים שמקבלים טיפולים אימונוסופרסיביים למגוון של בעיות רפואיות וגם חלק מהחולים ההמטו-אונקולוגיים. מחלות כרוניות אחרות כללו יתר לחץ דם, בעיות בבלוטת התריס, היפרליפידמיה, סרטן בעבר ובהווה ומחלות נוספות. הם שמו לב שרק פחות מ-30% מהחולים שלא הושפזו היו לא הייתה התייחסות מעבר לכך ספציפית לחולי הסרטן. יש לנו שני פרסומים מסין שמתייחסים ספציפית לחולים אונקולוגיים. הפרסום הראשון הוא של יאנג, שסקר נתונים של הרשם הלאומי בסין נכון ל-31 בינואר 2020. הוא מצא מידע על 1,590 חולים שיש עליהם מידע על מחלות רקע, מתוכם ב-18 הייתה הבחנה של סרטן. סך הכל חולי הסרטן בקבוצה הזו היוו 1%, שזה בערך פי 3 מחולי הסרטן בסין באזור שמתואר. הגיל בקרב חולי הסרטן
היה גבוה יותר בהשוואה לשאר החולים, כאשר מעל גיל 60 היו 51% בקרב חולי הסרטן, לעומת 4.3% באוכלוסייה אחרת שלקטה בקורונה. בנוסף, בקרב חולי סרטן היו יותר חולים עם היסטוריה של עישון. מבחינת מידע נוסף על החולים, היו 5 חולים עם סרטן ריאה, 4 עם גידול מעי גס והשאר עם אמירויות נוספות, כאשר לא היה מידע על טיפול אונקולוגי בשני חולים, ומבין 16 הנותרים, 12 היו כנראה קנצר סורווייברס. אירועים קשים הוגדרו כאלו שהסתיימו ביחידה לטיפול נמרץ או במקרי מוות מהזיהום. הם הופיעו ב-39% מקרב חולי הקורונה, בהשוואה ל-8% בשאר החולים, והם הופיעו ב-3 מבין 4 מהחולים שקיבלו טיפול אונקולוגי בחודש שטרם שחלו בקורונה. משך הזמן מאשפוז להידרדרות קשה היה קצר בהרבה בחולי הסרטן, ועמד על 13 ימים בהשוואה ל-43 ימים בשאר החולים. גיל מבוגר הגביר את הסיכון לפתח אירוע קשה אצל חולים אונקולוגיים. המחברים הסיקו שיש ייצוג יתר של חולי סרטן באוכלוסייה שנפגעה מקורונה, שישנה עלייה בתמותה וקיצור הזמן להידרדרות בקרב חולי סרטן. לעומתם, הסוקרים טענו שייתכן וההבדלים נובעים מהבדלי גילאים בין האוכלוסיות, ושסכנה אמיתית לחולי סרטן בעת הזאת היא אם יתפשרו על טיפולים מצילי חיים. פרסום נוסף מסין הוא של יו ושותפיו, שסקרו תיקים רפואיים של 1,524 חולי סרטן שהושפזו במחלקות של Medical Oncology או Radiation Oncology במרכז שלישוני במחוז וואן, בין סוף דצמבר ל-17 בפברואר 20. שכיחות זיהומי קורונה הייתה 0.79% בחולים אונקולוגיים, וזה היה בערך פי 2.3% לעומת שאר האוכלוסייה באותו המחוז. בסך הכל הם בודדו 12 מקרים של חולים אונקולוגיים שלקו בקורונה, מתוכם 2/3 היו בני 60 שנה ומעלה, 58% היו עם גידולי ריאה מסוג תאים שאינם קטנים, וטיפול סיסטמי ניתן רק ל-42% מהחולים שלקו בקורונה. נפטרו 3 חולים שהם 25%, ואלו כללו גבר עם סרטן ריאה בשבוע 5 לטיפול משולב קרינה וכימיה, גבר עם סרטן ריאה כשנתיים מסיום טיפול משולב וללא עדות להישנות, וגבר אחד עם גידול אבלב מתקדם שהיה בטיפול תומך בלבד. מתוך הקבוצה של החולים הייתה סדרה של 228 מקרים שיש להם סרטן ריאה מסוג תאים שאינם קטנים. אני רוצה לעבור מכאן לבלוג שפרסם קורגליאנו, שהוא מומחה בתחום גידולי שד, מאוד מוכר באירופה. הוא עובד במחוז לומברדי שמשרת כ10 מיליון תושבים. עבודה אונקולוגית שלהם הם בשתי מערכות בריאות מקבילות, פרטית וציבורית, אבל הם קבעו עקרונות דומים בשתי המערכות וביקשו שיתוף פעולה בין הצוותים. למעשה הם חילקו את הצוותים המטפלים לפי בסיסים, כאשר בכל בסיס הם יגדו ביחד כירורגים, אונקולוגים, אחיות ואנשי ניהול, והבסיסים האלו נותנים מענה בהתאם לסוג המחלה, למשל גידול שד או גידול ריאה, וגם בהתאם למטרת הטיפול, כמו טיפול לריפוי או טיפול למטרת פליאציה. העקרונות שהם הגדירו הם הגנה לצוות המטפל ומתחמים נקיים מקורונה למטופלים, הקצאה של משאבים לטיפול בחולי סרטן בעת הזו, ולגבי החולים עצמם, מי שאינו מקבל טיפול פעיל הוזמן להיות בקשר טלפוני בלבד, מי שזקוק לטיפול למטרת ריפוי צריך לעשות בירור וטיפול מהירים ויעילים, ומי שמקבל טיפול למחלה גרורתית, אם אפשר לבצע הפסקות בטיפול הם המליצו על הפסקה, ואם אפשר לעבור לתכשירים פומיים הם המליצו גם על זה כאפשרות, תוך איזון הסימפטומים מרחוק.
מדינה אירופאית נוספת בלב הסערה היא צרפת. בממשלת צרפת ביקשה מקבוצה של אונקולוגים לגבש המלצות לטיפול בעת המגפה. ההמלצות מתייחסות לחולים אונקולוגים בוגרים עם גידולים סולידיים. כאשר העקרונות דומים לאלו שראינו באיטליה, הגנה על צוות ומטופלים, מעבר לרפואה מרחוק אם אפשרי, מעבר לתכשירים פומיים במידת האפשר או ריווח של מתן אירועים, והפסקות בטיפול בחולים עם מחלה גרורתית יציבה. הם ביקשו גם התייחסות למצב שבו בית החולים יקצה את רוב משאביו לחולי הקורונה ויצמצם את המשאבים לטובת חולים אונקולוגיים. וכאן הם החליטו שהם ייקחו בחשבון את מטרת הטיפול, ריפוי כן או לא, גיל ותוחלת חיים, קו טיפול במחלה מתקדמת או צורך מיידי בהקלה של סימפטומים, כאשר בהתאם לעקרונות האלו הם קבעו 4 קבוצות שתיעדוף. הקבוצה הגבוהה ביותר היא של חולים שמקבלים טיפול במטרת ריפוי והם צעירים מגיל 60 או עם תוחלת חיים של לפחות 5 שנים. הקבוצה השנייה היא של חולים שמקבלים טיפול שלא במטרת ריפוי. לא אספתי שקופית על המלצות בארצות הברית, אבל צריך לזכור שמדובר על 51 מדינות ואזורים גיאוגרפיים שונים, ובאופן עקרוני האיגוד האמריקאי לכירורגיה אונקולוגית מתייחס למצבים של עומס גבוה מאוד, ששם מבוצעים רק ניתוחי החירום, לעומס בינוני, ששם הם מבטלים את הניתוחים האלקטיביים, ושומרים את מכונות ההנשמה ומיטות טיפול נמרץ לחולים שמנותחים במטרת ריפוי. אני אעבור מכאן למה שקורה בישראל, וכמו שראינו בתחילת המצגת, באופן יחסי התמותה נמוכה, ובאופן היחסי עומס של חולים מאוד קשים, הוא לא כל כך גבוה בבתי החולים והאונקולוגיה לא נדחקה החוצה. אבל הרבה מאוד מחולי הסרטן חוששים להגיע לבית החולים, וכיום גם המרפאות האונקולוגיות בבתי החולים וגם 22 מרפאות אונקולוגיות בקהילה מאפשרים ביקורים מרחוק. מרכז אישורי התרופות במכבי התארגן להערכת אישורים, לעודד מעבר לטיפולים פומיים כאשר הרופא מעוניין בכך, ולאפשר טיפולים במרווחים ממושכים יותר כשהרופא המטפל חושב שזה חשוב. טיפולים בבית החולה יכולים להינתן גם עבור תרופות שאנחנו נותנים היום במוקדים, כמו הרציפטין תאטורי, כמו פסלודקס, לוקרין. כיום יש התארגנות של הקופות יחד עם האיגוד ההמטו-אונקולוגי, לאפשר חלק מהטיפולים הסיסטמיים לחולי מיילומה בבית המטופל. אני חושבת שגם חשוב לזכור שחלק מהתרופות שאנחנו משתמשים בהם היום יכולות לגרום פנומוניטיס וחום גבוה, וצריך לחשוב על זה בעת ההחלטה הטיפולית. אני רוצה להודות לכם שהצטרפתם אלינו להרצאה, לאחל לכולכם חג שמח ושנעבור בשלום את המגפה הזו. תודה רבה.